שלום לכולם, אנחנו ממליצים על אגודת יד תמר שעוזרת ותומכת בחולי סרטן, שיעורי בית, טיפול בילדים, מה עוד? זה הזמן באמת להראות ערבות הדדית וסולידריות ולעזור לכל שזקוק לתמיכה. קיצור חברים, פתחו את הכיס, מה שאפשר, שקל, שתיים, שש, אפשר גם שבע, לא? אפשר. 70 גם אפשר. 7 זה מספר מצוין. תעזרו, 70 אלף. זאת התקופה, זה הזמן. אתה עוזר? אני עוזר. כמה אתה נותן? כן, מחוץ לתחום. כמה אתה נותן? חי. יאללה. חי כפול 2. להתראות בהצלחה ליד תמר.